אני מאוד שמח לעמוד ליד ידידי משה להב. אני חושב שאנחנו רואים כל הזמן תוכניות טלוויזיה וכל הזמן מנסים להשכיח מאיתנו את השירים האמיתיים של פעם. ואני שמח מאוד שכאן באדמן החולה של הקרן הקיימת לישראל. אתה ממשיך במסורת הזאת של השירים העבריים של פעם. תודה רבה לך בשם כולם. עכשיו אני רוצה לעשות ניסיון, ואני יודע שאני עומד להיות בבעיה איך שזה לא יהיה, אבל מדוע? אני אספר לך. נמצאת כאן איתנו אשתי תחייה. ויכול להיות שאחרי מה שעומד להתרחש כאן היום בלילה, אני אבקש מההפקה שלכם איזה צימר כאן באזור. יכול לעלות איתנו על הסעה, יש מקום אחד. והסעה בחזרה ל... כן, כן. אז אני רוצה לשאול אותך תחייה, אם את מוכנה לעלות על הבמה ולשיר יחד איתך. תעודדו אותה בבקשה, מוריי ורבותיי, הופעת בכורה עולמית של תחייה אור. מה, חבר'ה, איזה הפתעות? הפתעות, הפתעות, אבל אני ישן על הלילה בגינה החמות. תחייה, הכל בסדר? הכל בסדר? אני אחטוף בלילה, אה? אף אחד לא אמר שצריך להשאיר, גם אני לא יודע לשאיר. מה? הוא יתמדתי לידי עם הלגמות עד ליד מי שאני עזור. מי תודה, תחייה, תודה מנחם. כמו עולמית, זה לא? כבר.